פייטרים הורדתי ביד? תגידו רק מתי. רוצים לראות כיצד אני משכיב אתכם בספנג, אחד אחד. תבואו אחריי. מדן ועד אילת עברתי בריצה. כמו כלום, אני לבד, אני בשתי רגליי. באופן מיוחד, תמיד רק אחריי. רוצים לראות כיצד מתחננות כולן בקול נרגש וחד, תביט גם קצת עליי. כל הבנות שוות בקושי אגורה, אני נשאר בצד כי לי אין רגע פנאי. אבי היה שוטר ומפקד נכבד. כדאי לכם, כדאי. רוצים לראות כיצד אבי, זה הגיבור, כבש כמעט לבד את מרחבי סיני? אבל אני יכול את סודותיי למסור כך סתם לכל אחד. נראה, מחר אולי.